כן, תכף, שנייה. הם עושים כל מיני תרגילים, זה נחמד, נראה. אצלנו יש תרגילי סדר כאלה. בסדר, אצלנו ממש, הוא צועק, הוא עושה. בסדר. עכשיו הלכת לפה. כבר, שנייה. כל הכבוד. ההוא לא יוצא שבת. בשעתיים נוספות בשמירה. בשמירה יש סדר. Prosimy orkiestrę reprezentacyjną Wojska Polskiego o melodię z czącą w pierwszą naszą uroczystą.